שלום לכם וברוכים הבאים למהדורת מכבי חיפה TV, המשודרת אליכם מחנות המזכרות של מכבי חיפה בגרנד קניון. היום במהדורת תקציר וסיכום המשחק נגד הפועל אקו מראשון האחרון, שחקני מכבי חיפה ביקרו בתערוכה של עמותת עלות המטפלת בילדים אוטיסטים, וביום שני המשחק המרכזי, מכבי חיפה, הפועל תל אביב. אנחנו מתחילים כרגיל עם תקציר המשחק של מכבי חיפה מול הפועל אקו. מכבי חיפה מעודדת מאוד מהיכולת הטובה שלה בבית בזמן האחרון, 4 ניצחונות בית בצופים. אנחנו עם 90 דקות של כדורגל מחזור 28, קרב על הפלייאוף העליון, קטן. סיידו. חזיר עושה כל הזמן תנועה, עושה כל הזמן לרדת כדי לקבל את הכדור. עכשיו תורג'מן. זה נכנס יפה מאוד לרחבה, אבל הכדור לא מגיע אליו. כדור של גולאסה פנימה! 1-0 מכבי חיפה, כבר אחרי 5 דקות, שער נהדר של גולאסה. ודודו בורש לא יכול לעצור את זה. וגולאסה עם שער ליגה שלישי העונה. יורך חזק מאוד על הפינה, את העבודה עושה תורג'מן וגולאסה משווים את זה פנימה. מלחמה על מיקום בתוך הרחבה, על הכתוב מגיע על האיש הכי קרוב לביתה אל תורג'מן. רוי לוי מקפיץ את הכדור פנימה, אין נבדל! ודווידוביץ' מתנפל על הכדור כדי למנוע את השער. שער אחד, צהוב אחד. זה בינתיים מה שיש לגולאסה היום. קטן, שולח את גני, ואת גני לבד, הוא צריך לעשות את זה, מנסה בין הרגליים של גורש. וזה לא נכנס. והגיע בעונה שעברה לעקו. סלליך. איזו הזדמנות לעקו, אבל עדיין הכדור שם, ועדיין ההזדמנות, אבל דוידוב בועט גבוה מעל השער. קהל האיש שנכנס עם החוצה מספר 13, עוד אחד מבוגרי מכבי חיפה. המשה עכשיו מעל השוער, אבל גם מעל השער. יש שם נגיעה של השוער גורש, וזה הולך לקרן. הנה ההזדמנות הראשונה של המשה. גורש מצליח לגעת בכדור ולהעיף אותו מעל המשקוף. שומר. המשה. מכוון את זה לאמצע, איזה החמצה! איזה החמצה, בוקולי! אפריל 2010, אשדוד. הפעם האחרונה שבוקולי כבש בליגה. זה עדיין בתוקף. משומר לפחות יורד ועושה את עבודת ההגנה כמו שהוא יודע. והנה השריקה של שמואלביץ' שמבשרת על עוד ניצחון של מכבי חיפה. עוד 1-0 קטן. אבל חיוך גדול של יניב קטן, של הכובש גולאסה. אלישע לוי ויניב קטן סיכמו את המשחק. משחק חוץ קשה, ואומנם זה נגמר רק ב-1-0, אבל בסך הכל הכללי היה לנו עוד כמה הזדמנויות שהיינו צריכים לגמור את זה ב-2-3, למרות שהאקו קבוצה באמת מאוד מוכשרת וטובה, במיוחד בחלק הקדמי, אנחנו לא אפשרנו להם להגיע להזדמנויות, לחצנו גבוה, הם מאוד אגרסיביים. שחקנו נכון, ועשינו מה שמתבקש בסוג כזה של משחק. כן, המטרה הראשונית שלנו, אני חוזר על זה כל הזמן, הייתה להגיע לפלייאוף העליון. זהו, הבטחתם. הבטחנו את המיקום שלנו בפלייאוף העליון, ועכשיו אנחנו רוצים להשיג את אחד הכרטיסים, כפי שאנחנו עושים כל שנה. זה יהיה קשה, אבל אני חושב שהקבוצה שלנו די התייצבה, אנחנו עושים תוצאות טובות, לא במקרה, ממעטים לספוג, לא רק שממעטים לספוג, אנחנו גם שומרים את היריב על מעט מאוד הזדמנויות, ולא משנה אם זה בבית או בחוץ. שחקנים עובדים כמו קבוצה, עובדים מאוד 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 קשה. חשוב שאנחנו נסיים את העונה הזו בטעם טוב, נמשיך ונצח עד סוף העונה, נשתדל לקחת גביע, כי לא עשינו את זה באמת הרבה שנים. אבל לבוא ועכשיו ולהצטער על כל מה שקרה בתחילת השנה, על הטעויות שעשינו, אני חושב שאת הסיכומים אנחנו צריכים לעשות בסוף ולא עכשיו. 8 משחקני מכבי חיפה הגיעו בחמישי אחר הצהריים לבית הבחושי בחיפה להשתתף בפתיחת תערוכת פיסול וקרמיקה של אוטיסטים בחסות עמותת עלות המטפלת באוכלוסיית האוטיסטים בישראל. שוער הקבוצה ניר דוידוביץ' ברך את הילדים ואף העניק להם כדור חתום של הקבוצה בשם השחקנים. בתור
בתור נציגים של מועדון כדורגל במכבי חיפה, זה מאוד חשוב לנו לבוא ולתרום ולהעלות את המודעות. ואנחנו הבאנו כדור בחולצה בשביל המחירה הפומבית. ואנחנו מאחלים לכם את כל הטוב של העולם. עוד לפני שהחלה הפעילות בבית הבחושי, התקיימה מסיבת עיתונאים עם ניר דוידוביץ' שהתייחס למפגש הקרוב עם הפועל תל אביב. קודם כל מבחינתנו אנחנו הולכים לשחק נגד מועדון גדול בכדורגל הישראלי, מקום שני, שחקנים מצוינים, ככה שאנחנו מתכוננים רק לדבר הזה, ובטוח שיהיה לנו משחק קשה, ואנחנו רוצים לנצח אותו כמו כל משחק כדי להמשיך ולהתקדם. זהו, שאר הדברים הם פחות רלוונטיים מצידנו. אבל אי אפשר להתעלם מהאירועים שאתה ראית, שבכלל קורים בכדורגל הישראלי. מה יש לך לומר על האירועים האלה? טוב, כמובן שזה אירועים שלא צריכים להיות לא בספורט ולא בשום תחום אחר. אנחנו סך הכל רוצים שהילדים שרואים בטלוויזיה ובמגרש לא יראו דברים כאלו, לתת להם דוגמאות טובות. ומי שיצטרך, מי שצריך לטפל בזה, אני בטוח שיעשה את זה בצורה הטובה ביותר. עוד פעם, זה לא רק בכדורגל והפועל תל אביב, או בשום, או בקבוצה זו אחרת, או בכדורגל, זה בכל התחומים. וצריך לטפל באלימות ביד קשה מאוד. גם גוסטבו בוקולי הגיע ושימח את ילדי עמותת עלות, וגם אותו שאלנו כיצד מתכוננת הקבוצה לקראת המשחק עם הפועל תל אביב. תמיד, משחק נגד הפועל תל אביב, משחק חשוב מאוד. ודווקא עכשיו שאנחנו במומנטום ואנחנו רוצים להתקדם, להגיע להבטיח את המקום שלנו באירופה, וזה אני חושב אחד מהמשחקים הכי מפתח שיש, ועושים הכל כדי לנצח. עד כאן מהדורת מכבי חיפה TV להפעם. אנחנו מזכירים לכם שאם עדיין לא רכשתם כרטיסים למשחק המרכזי בשני הקרוב, בו מכבי חיפה תארח את הפועל תל אביב, אתם יותר ממוזמנים להיכנס לדף הפייסבוק שלנו ולהשתמש באפליקציית רכישת הכרטיסים של מכבי חיפה. אנחנו נראה אתכם בקריית אליעזר, ירוק כולכם, ירוק עולה, באצטדיון שני, 8:50 בערב. אני מעכשיו נוסע לשם, ביי.